נמשיך עכשיו קצת במצוות התשובה. אתמול רק עסקנו עם מצוות התשובה, עם מצוות עצמית, או שזה חלק ממצווה אחרת של מצוות הוידוי. זה שתי מצוות, מצווה אחת, וראינו שיש בזה דעות. יש דעות שזה שתי מצוות נפרדות, יש מצוות התשובה, אחר כך של הוידוי. הרמב״ם לוקח את זה, והבאנו שכנראה המקור שלו מהגמרא, שגמרא אומרת פעמיים, גם בסנהדרין, שהיו רוצים להרג את הפושע שהיה צריך להרוג אותו בבית דין, אומרים לו, התוודה. החולה אומרים לו, גם כן התוודה. הוא לא אמרו לו לעשות תשובה, אמרו לו, התוודה. זה היה לרמב״ם, שווידוי ותשובה זה דבר אחד. אבל בכל זאת, הרמב״ם אומר שיש מצווה של תשובה, מתי? יום כיפור. כתוב, כי ביום הזה יכפר עליכם, מתאר אתכם כל עוונותיכם, לפני השם תתארו. אז ברוך הוא מתאר אותנו, אבל איך? לפני השם תתארו. עכשיו, פה השאלה, אם זה מצווה חדשה, מצווה, יש מצוות היום של יום כיפור לעשות תשובה או, אז החיוב הכללי, רק כיוון שיום כיפור זה הזמן האחרון של השנה שבו הקדוש ברוך הוא עושה את הסיכום של השנה כולה, אז צריך לעשות את התשובה הרגילה, שחייבים לעשות את הכל רגע, אז פה אי אפשר לקרוא את זה יותר. אז ככה, אני אקריא קצת מה שכתבנו. חיוב עשיית התשובה ביום הכיפורים ניתן להסבירה בשני אופנים. אחד, חיוב היום, היות יום הכיפורים הוא זמן כפרה, בשביל זה מה זה זמן כפרה, איך כפרה נהיה על ידי תשובה. אמנם רבי אומר שיש כפרה גם בלי תשובה, אנחנו לא פוסקים את הרבי. אפילו גחי, רבי ודאי מודה שיש חיוב לעשות תשובה, רבי רק אמר, איך שהסביר את זה, פריים היה מסביר לנו ככה, מה פשוט, עוד לא נלמות ביום כיפור. הכוונה שכמו שחזל אומרים, גר שנתגייר, אדם שעלה לגדולה, נשא אישה, אוכלים לו כל עבודותיו, אז הוא הסביר מה הכוונה. שזה נותנים לאפשרות דף חדש, שהעבירות הקודמות לא יפריעו לו, רק אחר כך זה יתקן אותם. תמיד עבירה גוררת עבירה, כשאדם נמצא בחטא, אז המציאות שלו פגומה, הוא צריך לעמוד הרבה יותר קשה. אבל אלה שהשלושה שהם מתחילים דף חדש בחיים שלהם, אז העבר לא מפריע להם. אך רצה לומר שמיום כיפור מאפשר לבן אדם להתרומם מעל החטאים של אתמול, להתחיל לדף חדש בחיים. אבל פה, אז אמרנו ככה, היום יום כיפור זמן כפרה, אז ממילא צריך לעשות תשובה, או אפשר להגיד לא, שזה לא חיוב חדש, אלא כיוון שכל השנה אדם חייב לעשות תשובה, אם הוא דחה את הזמן של התשובה, אז הפסיד. אבל ביום כיפור כבר לא יכול לדחות את זה, כי זה הזמן שקלים. ונראה, נדעיין את לשון הרמב״ם. אני רוצה ללמוד כאן את לשון הרמב״ם, לנסות להבין מה חיוב התשובה של יום כיפור. מה אומר כאן בלכות תשובה? יום הכיפורים הוא זמן תשובה לכל, ליחיד ולרבים. הוא קץ מחילה וסליחה לישראל. לפיכך חייבים הכל לעשות תשובה ולהתוודות ביום הכיפורים. משמע בעיקר מהרמב״ם כצד השני, שהוא קץ מחילה, לא בגלל שיש חיוב מיוחד של יום כיפורים בתור יום כיפורים, אלא בגלל שזה, זה נכון שזה יש חיוב מיוחד ביום כיפורים, אבל לא מצד יום הכיפורים, אלא בגלל שזה סוף זמן התשובה הכללית, ולא שיש מצווה מיוחדת של תשובה ביום הכיפורים, כי הרמב״ם גם לא מונה בתור מצווה נפרדת שיש חיוב לעשות תשובה ביום הכיפורים. עכשיו יש לי שאלה. אם אדם עשה תשובה אמיתית לפני יום כיפור, אם אני אומר שיש מצווה חדשה ביום כיפור, אז צריכים לחזק את התשובה שכבר עשיתי פעם. אבל אם עשיתי תשובה אמיתית קודם, אם רק יום כיפור זה צריך להיות הסיום שאי אפשר לעבור אותו, אז אחריו לא צריך לעשות תשובה ביום כיפור, כבר עשה תשובה. רק מדרבון אמר מידוי תפילות כל היום, אבל זה לא פשוט. הרבן יונה אומר למשל ביטוי חדש
שזה, אני זוכר רק בצד הראשון, אני אקרא את לשון רבינו יונה. רבינו יונה בספר שערי תשובה, שער ב', עוד ט"ו כותב כך, מצוות עשה מן התורה, להאיר אדם את רוחו לחזור בתשובה ביום הכיפורים. הוא לומד שיש חיוב מיוחד, זאת אומרת, זה לא עוזר מה שאדם עשה תשובה אמיתית, וכתוב נקי מזך מכל חטאיו לפני יום כיפור. צריך לחזור עוד הפעם, מה הוא יעשה עוד הפעם? אחר כמו שכתוב לך, תהיה לנגדי תמיד, אז הוא יעשה תשובה מחודשת על מה שהוא כבר עשה תשובה קודם. יש עניין מיוחד, לחזור בתשובה, גם זה מה שהוא אומר. לחזור בתשובה ביום הכיפורים, שנאמר מכל חטאתיך לפני השם תתארו, הוא לומד שזה חיוב, תתארו. על כן יזהרנו הכתוב, שנתאר לפני השם בתשובתנו, הוא יכפר עלינו ובזה נתאר אותנו. גם בספר יראים כתוב כך, מצווה להתוודות על שעיר המשתלח, ומזה, כיוון שהכהן הגדול מתוודע על שעיר המשתלח, התולדה למצווה הזאת, זאת אומרת, זה גם חלק ענף מהמצווה, להתוודות כל איש מישראל, בין איש, בין אישה, ביום הכיפורים. זאת אומרת שיש אפילו אדם צדיק יסוד עולם, שערב יום כיפור זכה להגיע לדם, שאין לו אף זכר של עבירה. צריך עוד פעם לעשות תשובה בתור יום כיפור, תשובה של יום כיפור. אז ככה אנחנו רוצים לומר שנראה מדבריו, שמצווה זו אמורה בין שעדיין עשה תשובה לפני יום כיפור, בין שלא עשה תשובה, שלא עשה תשובה, יש מצווה חדשה. עכשיו ככה, מצווה מדברי סופרים לבקר את מעשיו, לבחון אותם, אם יש בהם חטא כדי לעשות תשובה להם. צריך אדם לפשפש במעשיו. זה כבר לא כתוב בתורה. בתורה כתוב שאם אדם חטא אחר צריך לעשות תשובה. אבל לפשפש במעשיו, זה כבר יש לנו חיובים מדרבנן, לכאורה. כתוב שם בגמרא בעירובין שהיה ויכוח אם נוח לאדם שנברא או נפש אדם שנברא. לא היה פשוט כל כך להתווכח, אלא לשכנע אחד את השני. כך שנתיים וחצי של ויכוחים. נמנה וגרו, נוח לאדם שלא נברא, מי שנברא, ועכשיו שנברא יפשפש במעשיו. כדי שיהיה כדאי לאדם לחיות, זאת אומרת, אנחנו רואים כבר, אדם לא יודע למה הוא נשלח לעולם. לכן הרבה אנשים שואלים את עצמם, משמע באתי לעולם הזה, מה לי את כל הניסיונות, מה לי כל הקשיים, מה לי כל הצרות שאדם עובר במשך החיים שלו. לא, החיים הם לא חלקים פשוטים, יש שעות קשות בחיים, כל אדם ואדם יש גם בעיות כשיש דברים לא פשוטים בחיים. ממילא, יש כאלה שלא מבינים למה הם נולדו, הם באים אפילו לחווה וטרוניה חלילה, למה נברו בכלל, יש כאלה גם כן. על כוח אתה חי, במשנה אתה אומר אתה חי, נוח לאדם, הוא לא יודע את הסוד הזה, אבל הוא לא נברא ועכשיו. יפשפש במעשיו, אז הוא יבין, אני חושב שאם הוא יפשפש במעשיו ויעשה תשובה תמיד, אז הוא יבין שכדאי היה החיים שלו. אז לא יהיו לו שאלות למה נבראתי. אתה נוח, אתה נוח, לא כתוב טוב לאדם שלא נברא, חלילה. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו סימן שזה טוב לנו, אי אפשר. הקדוש ברוך הוא כל מה הבריאה זה לעתים. הכרח אם הוא ברא אותנו זה לטובתנו, זה טוב לנו. אבל לא בן אדם מבין את זה, אבל כתוב פה יפשפש במעשיו, זה חידוש. כשאדם חי עם ביקורת פנימית, אז בסופו של דבר הוא מבין למה כדאי היה לו להיברא. אז מה אומרים לנו מקובלים? צריך אדם לפשפש במעשיו. אז הם אומרים ככה, בכל יום בלילה לפני שנתו, בכל שבוע בערב שבת, בכל חודש בראש חודש, בכל שנה, בכל שבוע. זה הוסיפו כלל ישראל על מצוות הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את תשרי, ראש השנה ואת יום כיפור. עשרת ימי תשובה, דיר שהשם ימצא ביותר קרוב. אנחנו הוספנו את אלו, ועבדנו שפע רוחני חדש לעולם, על ידי שקיבלנו על עצמנו את חודש אלול, להתחזק בעבודת השם בפועל. עכשיו, יש עוד חיוב תשובה חדש, זה בספר חרדים. הספר חרדים כותב כך, לעורר אחרים בתשובה. רב
בניין אומר שזה אחד מכללי התשובה, שובו והשיבו. משם הוא לומד שיש חיוב גם להחזיר אחרים בתשובה. זה חלק מהתשובה, למה? פשוט אפשר להסביר מדוע אדם חייב להחזיר בתשובה, שובו והשיבו. למה? אומר בניין, זה חלק מהתשובה. שובו והשיבו, להחזיר בתשובה אחרים זה אפילו אדם שעוד לא חטא, שהוא צדיק גמור ולא חטא בעולם. אם היה דבר כזה, גם כן הוא חייב להוכיח, להחזיר אותם בתשובה. אבל יש עוד חיוב יותר חזק על החוטא, כך לומד רבנו יונה. למה? כי אדם שחוטא, הוא מקרין רע על העולם. מילא הוא צריך לתקן בתשובת המשקל. כי כל אדם מקרין על סביבתו. אם הוא צדיק, אז הוא מקרין טוב על העולם, והוא ישפיע על העולם להיות יותר צדיקים. אם חלילה הוא חטא, אז בהכרח הוא גם השפיע על סביבתו. אז סביבת המשקל הוא שמשיב אחרים ומחתם. ככה אנחנו הבנו את הסוד הזה. מה שכתוב בתהילים, על עמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. עכשיו ככה, מצווה מהתורה על כל אדם, אפילו לא בעל תשובה, אפילו אדם צדיק, להוכיח את החטא כתוב בתורה. וחוץ מהחיוב של להוכיח אדם שאני רואה אותו חוטא, יש עניין להגיד לחולה שיעזור בתשובה. ספר חסידים אומר גם את זה שפה. עכשיו ככה קורה, כי הם מוסיפים. החרפי חיים מביא שאלה שרוצים להחזיר בתשובה צריכים להיזהר, לא לקטרג לציבור. לדעת איך להוכיח. כתוב, הוכיח את החייך ולתאר ולא תישא עליו חטא, שלא תחטא עם התוכחה שאתה מוכיח, ולא יבייש אותו, או יקטרה עם חלל דבר. אז בואו נראה רק קצת את הנושא של החרדים, שהוא לומד, אם אנחנו רואים חולה, זה לא פשוט. ברגע שאנחנו בנים לחולה ואומרים להתוודות, אז אנחנו יכולים להגביר את המחלה שלו. היה פעם מנהג יפה, חבל שהיום אין את זה, אני לא רואה את זה, בית חולים, ביקור חולים שהיה בעיר העתיקה. כל בוקר היו מכולם, כל החולים, ואולי אני חושב שגם הצוות היה מצטרף, כולם היו עושים וידוי, וזה אף אחד לא נבהל פה, כי זה היה מקובל. במיוחד אני חושב אם אנשי הצוות היה מצטרפים, זה אני לא זוכר אם אנשי הצוות יצטרפו לזה או לא. אבל אם אנשי הצוות היו מצטרפים לדבר כזה, אין ספק שזה מוריד את המכה את החששות. אבל ככה היה נהוג כל בוקר, אז מילא אף אחד לא נבהל. הם קיימו את המצווה הזאת בצורה יותר מושלמת. הספר החרדי, בוא נקרא את לשונו. אשרי משכיל אלדד, ביום רע ימלטב השם, יש חיוב מיוחד להשיב בתשובה חולה, כדי שיתרפא בזכות התשובה מחליו. אחורה צריך להבין מה החידוש, הרי חייבים להחזיר בתשובה כל אחד מדין תחיות תכוכה. הרי כתוב גם עמדה פרשים דוחר הרדר על הישובו. גם פסוק זה חיוב התשובה, כמו שרבני אדמה שיש חיוב מקרי התשובה להחזיר אחרים. כמו שהדברנו של תשובת המשקל. אז לכאורה צריך לומר שאפילו, מה הכוונה? תוכחה, אני רואה אדם חוטא, אבל חולה, אני לא יודע שהוא חטא. רק מה, הפסוק אומר, אין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא. לכן, פה יש עניין מיוחד. תוכחה זה רק כשאני רואה אותו עושה החטא, זה דוכח אותו. למנוע אותו מן החטא, או לשכנע אותו לעזור בתשובה. אבל חולה, סתם חולה, להניח שיש לו ודאי מסתומי כמו כל אדם, יש לו דברים שצריך לעשות לשוב עליהם, אז זה מצווה חדשה, זה לא קשור לתוכחה. עכשיו אנחנו ניגשים לאחד הנושאים המרכזיים, מה זה תשובה בכלל? מה זה תשובה? זה מעניין שהדבר הזה לא מספיק ברור, לכן כתבנו את הספר פתרי תשובה, כדי לעזור לעצמנו להגדיר מה זה תשובה. אני אקריא לכם פה קטע שאני חושב שהוא מאוד חשוב להבין את הנושא הזה.
במהות עשיית התשובה מצאנו כמה מהדעות. יש לומדים שעיקר התשובה תיקון החטא. איך מתקנים את החטא? על ידי חרטה בלב על מה שנשאל בעבר. כך אומר הרמח"ל, שכמו שנדר אפשר לבטל אותו על ידי חרטה, ככה הקדוש הוא נותן לנו את החסד האלוקי, שאם אדם מתחרט חרטה גמורה והיה מאוד רוצה שזה לא יקרה, כמו חרטת הנדר, אז הוא עוקר את, כאילו את המציאות, אומנם זה לא יכול לקרות כי המציאות נשארה המציאות, אז הוא אומר, זה החסד האלוקים שהמציאות הזאת כאילו נשתנתה. וגם יש עניין להוסיף בעשים האמורים על החרטה, הצעקה, בושה ועוד. אבל כל אלה הם רק תוספת ולא מעקבים עם החרטה שמכיר בתשובה. זה דבר ראשון. דבר שני, לקבל לעצמו שלא לקשר יותר לחטא. זאת אומרת, סתם לא לקבל בפה ובלה. וגם יעשה מעשים המסעים לא למנע מחטא. כגון, אם נכשל בתכונה מסוימת, אומר הרמב״ם ב8 פרקים, יעשה מעשים מנוגדים למה שנכשל, לדרך לצד השני, כדי להתרגל בתכונה הנגדית. וכן יתרחק מכל הסיבות שהביאו לחטא. פרטים האלה גם הם השלמה. הקבלה לעתיד זה בלב בעיקר, וכל הדברים האחרים. זאת אומרת, אדם צריך לדעת, לפעמים יש, במצב נתון, הוא נמצא באיזה אזור מסוים, או מקצוע מסוים שמביא אותו לחטא. התשובה האמיתית זה לעקור את עצמו מהניסיונות הללו. לשנות או מקום מגורים, או מקום עבודה, או חברה. כל הדברים הללו צריכים להיכלל בתוך קבלה לעתיד. קבלה לעתיד זה לא מספיק שבלב אדם עושה, אלא יוצר את המציאות החדשה שמונעת אותו מלכת. לכן צריך להשלים את התשובה על ידי וידוי שהוא חיזוק בפה לחרטה קבלה לעתיד, וזה גם בקשת מחילה לחרטה. זה לכאורה הדעה הרווחת אצל רוב המפרשים של מה זה תשובה. להתחרט על ידי זה שאני ממש מצטער, כאילו אני אכיר את החטא, מקבל על עצמי לעתיד, זה הכי חשוב בתשובה, שלא נקשר, לא נקשר יותר לעשות כל הדברים שמאפשרים עתיד חדש, יוצרים מציאות חדשה של אם נשאול החטא, ואחר כך את הוידוי יש לזה שני מובנים, אם כמו הרמב״ם שזה חיזוק של הדברים שבלב על ידי פה, או בקשת שיחה מהקדוש ברוך הוא. וכן יעשה מעשה תיקון לחטא, רבי עניין למסיף, תיקון, תשובת המשקל, פה אנחנו מתחילים להיכנס לתשובת המשקל, כנגד, כנגד. עשה חילול השם, חלילה, יקדש את השם. פגע באדם אחר, פה התיקון הוא לפייס אותו, פגע בראשו, צריך לשלם את תזכור. גם מבקש ממנו מחילה. עכשיו ככה, הגדרה של תשובה, מה שכאן כתבנו, זה יצא לנו משערי תשובה של בן יונה וגם משמעות של הרמב״ם. אני אצטט את לשון הרמב״ם. מהי התשובה? הוא שיעזוב החוטא חטאו ויסירו במחשבתו ויגמור בליבו של עזוב. הרמב״ם מתחיל עם קבלה לעתיד, מה שעיקר התשובה היא שלא לך יותר. חרטה זה אחר כך תיקון האתמול. שנאמר יעזוב עכשיו דרכו, וכן יתנחם עליו על שעבר. רבן יונה מתחיל בחרטה, והרמב"ם מתחיל בעיקר על קבלה לעתיד, לתיקון העתיד. כן יתנחם על שעבר, שנאמר כי אחרי שובי ניחמתי, ויעיד עליו ידיעת הלומות שלא ישוב לזכר את עליו. הוא עשה חרטה כל כך עמוקה, קבלה אמיתית כל כך חזקה, שאותו רגע הקדוש ברוך הוא יכול לומר שלפי המציאות העכשווית שלו, הוא כבר לא יפה יותר. ואם חלילה הוא חטא אחר כך, זה כבר מציאות חדשה, זה כמו שעולם רגיל. אם הוא חטא פעם ראשונה, אז אין לי קשר לעבר, כי הוא לא היה לעבר. אז ככה גם פה, אנחנו לומדים את הנקודה הזאת, שככה לימד אותנו רבי שמעון לויץ, שהנקודה הזאת, באותו רגע הוא הגיע למצב כזה, שהקדוש ברוך הוא מעיד עליו לפי איך שהגיע למסקנה, באמת לא יחטא יותר. אם חלילה חטא אחר כך, זה כבר דבר חדש, אין לי קשר למה שקרה קודם. זה תשובה. תשובה ולא הוזכר כאן כפרה בכלל. ברמב״ם לא הוזכר שום ענייני כפרה, מלבד דין קורבנות שציפתה התורה. יש כפרה שהתורה ציפתה, או יש לנו מסורת שתבוא כפרה על ידי איסורים. זה כבר לא בידי אדם.
אדם לא חייב לעשות סיבוכים, לכאורה. לא כך היה מקובלי צפת, מקובלי צפת עסקו הרבה בייסורים עצמיים, פלגולי קרח, כאלה שלג, או כל מיני סיגופים, או תעניות, או תעניות. למעשה, בספר יואל כן כתוב משהו מסיגופים, ושוב ועדיי, בבחי, בצור ובמספד. הכל פנים, ברמב״ם לא הוזכרו כל הדברים הללו, רק הוא ככה, הוא הוסיף מדרכי התשובה, להיות השם צועק תמיד לפני השם בבחי ותחנוני ועושה זקה כפי כוחו ומתרחק הרבה מן הדבר שחטא בו. זה חלק מן הקבלה לעתיד. הוא משנה שמו, כלומר אני אחר ואני אותו איש שעשה אותם מעשים. גם פה הוא רואה זה כקבלה לעתיד, ממש הוא משנה את השם שלו לומר כי השם זה מורה על מהות, אני מקבל לעצמו מהות חדשה. שינוי השם ואני אותו איש עשה את המעשים, משנה מעשיו כולם לטובה ודרש הרע וגולה ממקומו. פה כן יש, פה יש לכאורה סיגופים, הרמב״ם לא אומר את זה. הרמב״ם אומר ככה, גולה ממקומו שגלות מרפא את עבוד מפני שגורמת לו להיכנע ולהיות ענה ושפל רוח. זה חלק, כאילו, חלק מקבלה לעתיד, אם אדם ענה ושל רוח, אז פחות חוטא. הכל משמע מהרמב״ם בלי סיבופים. ככה אני הבנתי את הרמב״ם, שהרמב״ם אומר, תסתכלו, גורמת לו להיכנע ולהיות ענה ושל רוח לא יותר. וזה חלק מהתשובה, כי המאירי מסביר למה לא כתוב במעכבי התשובה גאווה, אבל זה הפוך, זה הפוך בתשובה, זה לא פירוש הדבר שזה מעכב את התשובה, זה לא תשובה, אם הוא לא נכנע לפני השם. הרמב״ם לא הזכיר כלום של כפרה בצור, אף על פי שביואל כן כתוב ככה, כשהוא עדיין מבחיר בצור. בחז"ל רואים כמה פעמים שנכשלו בחטא, אפילו בשוגג, ירבו בתעניות, עד שנשחררו שינה מתעניות חרבים, ביטוי בחז"ל. או רב אליעזר בר שמעון היה אומר, החי ורעי לייסורים שהוא ביקש. רבי אב ביקש ייסורים על עצמו כשאשתו של רב אליעזר בר שמעון לא רצה להינשא לו בגלל שהיא אמרה, הוא לא במדרגה של בעלה, שהוא בעל ייסורים. קיבל על עצמו ייסורים. לא כל כך ברור לי הנושא הזה, מה העניין של ייסורים. אנחנו צריכים עוד לנסות להבין את זה, כי אנחנו רואים שיש הבדל גדול בין הקדמונים בתקופת אריזה. גם בחז"ל רואים שהיו הרבה צומות. תקופת אריזה שהם קבעו תיקון לכל חטא וחטא כמה וכמה צומות. לעומת זאת, הדורות האחרונים, גדולי הדורות האחרונים, מייתו בזה. פעם לעשות תענית, לא דחפו לתעניות, אלא דחפו לדברים אחרים של תשובה. לכן חשוב קצת להתבונן בנושא הזה. לעומת הדעה הראשונה, שאחרתה זה, כמו שדיברנו, התרחקות מן החטא, התחרטה, קבלה, וידוי. יש לומדים שעיקר התשובה תלויה במעשים שונים של הדין וכפרה. לחפש את הכפרה זה התשובה, כמו שכתוב, שובו עדיי בכל לבבכם ובצום ובבכי ובמספד, פסוק בספר יואל. שיטת הרוקח, שעיקר חשיבות התשובה היא סיגופים כדי לכפר על החטא, כדי להיות משקל להנאה מן החטא. יחד עם עזיבת החטא לגמרי. עד שמגיע לאותו מצב של ניסיון, שם בפעם ראשונה, כי אני נכשל בחטא, אתה אחרי ההתחזקות והתרחקות בחטא כל רגע שיותר. ואתה עושה שני דברים, קבלה לעתיד כזאת, שהוא מתרחק מכל התנאים שהביאו אותו למכשול החטא, ויחד עם זה לכפר, איך לעשות כפרה על ידי ייסורים. כן נראה דעת הרמב"ם, שהוא ככה רואה את עיקר התשובה. הזכיר צומות לכפרה ולא הזכיר שאר ענייני תשובה, אכן לקח לשון הרמב"ם, סימן תר"ג. בספק עבירה צריך יותר תשובה מעבירה ודאית,
כי יותר מתחרט כשיודע שעשה משנה יודע, לכן קורבן אשם תלוי, הוא צריך להיות יותר ביוקר מחטאת. מה זה ספק עבירה צריך יותר תשובה? תשובה זה תשובה, מה זה ספק יותר תשובה? רואים מכאן מה זה תשובה אצלו? נעשה הכפרה יותר. לכאורה מכאן אני חושב שאפשר להוכיח שדעת הרמו, שהתשובה זה באמת כמו הרוקח, בעיקר מעשים שמחפרים, סיבופים. רואים שהתשובה אינה חרטה, אלא מעשה כפרה זה עיקר. אחרים רוצים לומר שכל עיקר התשובה מתחילה לבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא. זה עניין הבידוי והקורבן, כמו שכתב בעל הלכות גדולות, עניין העשים. חטא, איך כותב בעל הלכות גדולות? חטא, להתכפר בתחנונים ובקורבן, הוא לא בתשובה. כי התחנונים זה התשובה לפי דבריו. כל זה בוודאי שאם, רק אם הוא עושה גם תיקון של הדברים. אם הוא לא עוזב את החטא, אז תביא לשז בידו. המאירי בספר חיבור התשובה כותב שהגאווה מעכבת את התשובה. לכן בספר חובת הלבבות שער התשובה מבאר שההכנעה היא זה שורש הכניעה והתפלתה של התשובה. וכן אמר על אחאב, הראית כי נכנע אחאב מלפניי, יען כי נכנע מפניי, לא אבי הרעה בימיו. מכאן משמע שזה חלק מהתשובה, הכנעה לפני השם, בגלל להרגיש, זה סוד של חרטה, מה זה חרטה? צער. צער וכאב על מה שעשה האדם, זה הכנעה לפניו והתברך. דעת רבני, בחיי שהתשובה היא קרה לפני השם וקבלת האיסורים. קבל איסורים באהבה, זאת אומרת, החרטה מביאה את האדם ולהבין, מגיע העונש על החטא, אז אני מקבל את זה באהבה, למרק. כמו שיש גם היום דברים כאלה ידוע, יש אנשים ששגו בדבר חמור, חטאו בדבר גמור, רוצים את העונש, רוצים להרגיש להיטהר. ולאו דווקא אצל היהודים, גם אצל גויים יש דבר כזה, הם רוצים את העונש להיטהר. מקבל את העונש ומרגישים קיבלתי את העונש, תיקנתי. אז ככה, בואו נראה, הרבה סוברים שהתשובה כוללת לשני העניינים. חרטה, קבלה עתיד כדעת הרמב״ם, יחד עם עשה הכפרה של סיבופים, צומות, תיקון החטא, דמסים, טובים ותקנים את החטא. אז כותב המערית כך, עיקר התשובה הם שלושה. עזיבת החטא. דבר זה כולל עקירת סיבות החטא על ידי חרטה, שיכיר וידע כמה יבוא לפשוע כנגד קונו, להתבייש בזה, וחיים מכנה לפני הקדוש ברוך הוא, ואותו וישביל את עצמו נקוד, שינהג מהנבא לפני כל אחד. כפרה, עוד דבר, אחרי התשובה צריך גם כפרה, על ידי איסורים הבאים אליו משמיים, שיקבלם באהבה, או שאדם עושים לו צרות, גם כן יקבל את זה באהבה, כאן על ידי איסורים שיביא על עצמו, אף שאסור לאדם לעבוד בעצמו, אבל אם עושה זה לכפרה, זה כמו ניתוח, שאדם צריך להבריא, אז עושה ניתוח, מותר לחתוך בגוף כדי להבריא את הגוף. עכשיו, בחז"ל מצאנו עוד לשון, עשיית מעשים לתיקון החטא, מהם? לא רבותינו. עשה חבילות של עבירות, יעשה כנגדם חבילות של מצוות. במיוחד, ירבה בלימוד התורה ועשיית גמילות חסד, ובכל אשר חטא בו, בו יתרצה לקונו. זה רבן יונה רואה ככה את הנושא הזה של תיקון תשובת המשכב. זה המדרש. פה דבר לנבלה רחמנא ליצלן, לדבר דברי תורה. להשתמש בפה להביא שלום בין אדם וחברו ולפייס לעניים בדברים. בכל עבר ועבר. המשך חטא השתדל לעשות כנגדו, כנגד המצוות. אז נסכם את הדברים, נשתדל לסכם את הדברים, אני מקווה ש... הרבה פסקים סוברים שעיקר התשובה היא חרטה, קבלה עתיד ובידוי. אבל הבידוי לא מעכב את האדם, כמו שכתוב, יראה התשובה בליבו. אבל עשיית תשובה בלב, מי זה מדייק אמר חסכימא, שכתוב בגמרא, אחרי אני צדיק גמור, השם יראה התשובה בליבו.
דת רבינו ירוחם, אב גזלן שהחליט להשיב את הגזלה כבר נקרא צדיק גמור יותר אישי. הרי הם חולקים, כל מה שלא אישי הוא לא נקרא צדיק גמור. הוא כבר מתקן בזה, אבל צדיק גמור עוד לא. לפני שאדם חותם על גט בתור עד, מבקשים מהם לעשות תשובה, אז כל אחד מאלה שצריכים שלא יהיה חלילה את פסול, והגט יהיה פסול, אז עושים תשובה, התשובה היא בירור שם. שוט נודע ביהודה כתוב, שעיקר התשובה היא עזיבת החטא וידוי דברים, ונשוא בדיוק נשבר, הרתה בלב שלם, והתקרבות והתאהבות לבית הבורא. כי האדם שחטא, החטא יוצר חיץ בינו לבין הקדוש ברוך הוא, אז כל פעולה שעושה להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה גם מתקן את הפגם שלכם. שאר הדברים כמותנית וסיגופים זה הקניין של תוספת כפרה. גם חתם סופר אומר, עיקר התשובה היא לא התענית וסיגופים, אלא עזיבת החטא והרתה בלב ובידי בפה. אומנם, עכשיו ככה, לעומת האמור בגדר התשובה שעיקרה בלב ובפה, מצאנו שיש גם לעשות מעשים. כמו שהבאנו את מה שכתוב בספר יואל, בצום, במצב דבר בתינו, שיש סגולה שחטאו סיגבו עצמם לסג ותעניות לכפר החתם. עם האדם הראשון, שראה שנגזרה על ידם את העולם ישר בתענית 130 שנה. ראובן, שבלבל יצוי אביו, היה עוסק בתעניתו בסקו. רבי יהושע שדיבר בלשון שינה של כבוד על בית שמאי, כל ימיו ושמורו של אביו לתעניותיו. גם במדרש שמובא בטור החיים, לגבי ימים נוראים, כתוב שתענית עניין חשוב בתשובה. ומי המדרש, שדונים ותענים אליו ראש השנה. אז הקדוש ברוך הוא יותר שליש מהעוונות. בעשרת ימי תשובה, בינונים, מתענים, הקדוש ברוך הוא יותר עוד שליש. ביום הכיפורים הכל מתענים הקדוש ברוך הוא מוכר להם את השליש האחרון. למדנו כי התענית זה דבר חשוב, וכפרה מלא גם בתשובה. דבר נוסף עושים בכפרה זה הקורבן, כמו שכתוב בגמרא. אפילו על חטא שהתשובה לבדם מועיל לך ודבר תעשה, ששם כתוב שלא זז עד שמוכלים לו. בכל מקום קורבן עולה, זה תורם, זה נקרא, זה דבר. נוסיף לכפר עליו, גם מנעור הלב שנחת גמור, קורבן עולה מכפר. וגם שאר הדברים כמו תורה, צדקה, מסיים בכפרה. במיוחד, אדם צריך לעסוק בענייני כפרה, לא רק תשובה אלא כפרה, במקרה בגלל מותו של אדם, והתבאר לכמן מלכות התשובה. עכשיו כך. זהו הסיכום של מלכות תשובה שדיברנו עליו, ואני מקווה ש... הבנתם טוב את הנושא הזה של התשובה. דיברנו, התשובה עיקרה, אפשר לומר, אור שמח למשל, למד שעיקר התשובה זה עתיד. הוא שאל, מה זה תשובה הרי? לחטוא אסור? אז מה ההבדל בין לפני התשובה לאחר התשובה? הרבה עיקר אדם צריך אסור לחטוא. אז הוא לומד שעיקר התשובה זה לעשות מעשים שמביאים את האדם שלא ייכשל. כמו שדיברנו, אם אדם חי באיזה אזור, ששם הסביבה משפיעה עליו לרעה, חייב לעזוב את האזור, לשנות את המקום במירב או כעבודתו וכדומה. אז זה מה שהוא אומר, אור שמח. מבין ממש מה שעיקר התשובה זה העתיד. ואנחנו ראינו שגם ברמיינים ואחרים יש את התיקון העבר, דחרתה. וגם הוספנו כאן שיש עניין של כפרה, שזה רואים. יש גם מושג של כפרה, עצם הדבר, חז"ל עצמם אומרים שחטאים של כרת, האיסורים מכפרים. אומרים שיש כפרה על ידי איסורים, וזה כבר לא רק בפעולות שאדם עושה להתרחק מן החטא, אלא לקבל באהבה את האיסורים על החטא. חלק מן העבודה של האדם זה כבר כפרה, לזכח את הנפש, האיסורים מזכחים את הנפש, וזה אנחנו צריכים את... להתעמק, השם יעזור לנו בלי נדר להתעמק, תבין מה זה העניין של איסורים.